קצת על נושא שנקרא אמון. אתם יודעים מה זה אמון? אם אין אמון, כל החיים שלנו לא שווים כלום. כשיש אמון בין בני זוג, אז כיף. אתה מרגיש טוב עם עצמך, למה אתה יודע שהשני מאמין בך, סומך עליך. נותן בך אמון מלא, הוא לא חושד אותך אפילו לרגע. כמה זה לא נעים להרגיש חשוד? אתם יודעים כמה זה לא נעים? אני חושב שזה אחד הדברים הכי נוראים שיש בעולם הזה, להרגיש חושדים בך, או שאתה מרגיש חשוד, ואתה יודע שאתה נקי כפיים ובער לבב. שכל בסדר. בין אם זה האישה שמרגישה שבעלה חושד בה, לא משנה באיזה נושא כספי, או בר מינן נושא כזה או אחר, לא משנה. חוסר אמון זה דבר נורא והיום. או הפוך, האישה חושדת בעלה בנושא כזה או אחר, לא משנה. בתי זה מתחיל לערער את כל הרצפה שאנחנו עומדים עליה, והכל הולך להתמוטט. חוסר אמון בין עובד למעביד, חורבן העולם. חורבן העולם. העובד לא מסוגל לתת תפוקה כי הוא מרגיש שמעביד לא מאמין בו. מעביד מרגיש שהעובד לא מאמין בו. גם כן זה מוריד. כי גם הוא צריך כוח. הרי זה מקבלים דן מדן. אני נותן לך אמון, אתה נותן לי אמון. זה ביחד. אני נותן לך כוח ואתה נותן לי כוח. זה ודאי בין מורה לתלמיד. ילד שלא נותנים בו אמון, ילד הזה לא יכול לעשות כל עם החיים שלו. ילד שמרגיש שהוא לא מסוגל לתת כי לא מאמינים בו, הוא לא יכול לתת, הוא עצור, הוא חסום. כשאתה אומר לילד, אני מאמין בך, אתה מסוגל, אתה יכול. מה זה עידוד? אתם יודעים מה פירוש המילה עידוד? העידוד, אמרנו כבר הרבה פעמים, עידוד השורש, המילה עידוד מלשורש עוד. אתה רוצה עוד, תעודד. אני מאמין בך, אתה מסוגל, אתה יכול, נו, נו. אמרתי כבר הרבה פעמים, קחו דוגמה הכי פשוטה בעולם, משחק בית ומשחק חוץ. מה זה משחק בית ומשחק חוץ? מה זה, יש בזה הלכות? משחק בית מצליחים יותר, משחק חוץ פחות. למה? משחק בית יש אוהדים. מה עושה האוהדים? מה הם עושים? משהו? בטח! כשהקבוצה שומעת שכולם מרעים לה וכולם מאמינים ברבותי, הרגליים שלהם נהיו טורבו. אתם יודעים, הוא... עף! שהוא מרגיש שעושים לו בוז, הוא לא מסוגל לזוז. זה עוצר אותו. ילד שמרגיש שאבא שלו ואימא שלו מאמינים בו. ילד שמרגיש שההורה מאמין בו. אז הוא יכול להתקדם. אבל שהוא מרגיש שלא מאמינים בו, לא מאמינים ביכולות שלו, ורואים אותו אפס וקטן ושפל ועלוב וכלומניק, הוא לא יכול, גם אם הוא רוצה, הוא לא יכול. רבותיי, הוא פשוט לא יכול, הוא נחסם, הוא שמו לו מקל בגלגלים. הוא לא יכול. פשוט שמו לו מקל בגלגלים ופשוט עצרו אותו. אנחנו צריכים לדעת, רבותיי, שזה בדיוק אותו דבר גם לגבינו, לגבי רב תלמיד. אם תמיד לא מאמין ברב שלו ולא נותן בו אמונה, אין לו כוח לנסוק, לעלות למעלה. התלמיד מעלה גם את הרב, אל תחשבו, מתלמידה יותר מכולם. הרבה תורה למדתי מחבריי, הרבה תורה למדתי מרבותיי ומחבריי, ומתלמידה יותר מכולם. כך אומר התנא באבות. אחד הכוחות הגדולים של הרב זה שהוא מקבל מהתלמיד, זה שוואו, מה אני הולך לשאול את הרב, הרב בטח יודע. אתם יודעים כמה פעמים שתלמידים שואלים שאלות את הרב, והרב באמת מסתפק, הוא לא כל כך יודע, אבל מרוב שהם מאמינים בו, טק, נזרקת לו איזו תשובה נפלאה, בגלל האמונה של התלמידים שלו, העיניים שלהם, מה זאת אומרת, אתה הרב, אתה חייב לענות לי. ילד בא לאבא שלו, אבא אני צריך כסף. ילד יודע שלאבא יש כסף. לא יודע, ילד לא מבין מה זה מינוס. ילד יודע, אבא הוא גדול, יש לו מלא כסף. אבא שלי עשיר. ככה כל ילד. צרה, גם צריך את החלק שלו. ושלח אותו. יצרה, בדי, הוא גדול. אבל צריכים לדעת, רבותיי, תדעו לכם, ילד שמקבל אמון, הוא עובד חזק. רב שמקבל אמון מהתלמיד, הוא עובד חזק. זה לא יעזור כלום. אני מרגיש, אבא, ילד בא אליו, אבא, אני צריך כסף. ילד לא מבין מה זה לאבא אין כסף. מה זאת אומרת? אתה אבא, אתה גדול, יש לך מלא כסף. חושבים שזה ככה, כאילו, אתה גודל, אז גודל לך גם דולרים בגרביים. לא, יש כאלה גודלים, אבל גודלים אחורים בגרביים, זה מה שגודל. לא גודל כסף. אדוני, כסף לא גודל על עצים, מה אתה? אין כסף. אתם יודעים מה חז"ל אומרים?
כיוון שהילד מאמין שאבא שלו מביא לו כסף, הילד נותן כוח אוטומטית לאבא להביא כסף הביתה. כיוון שהאישה מאמינה שהבעל יביא כסף, הקדוש ברוך הוא נותן לו כוח להביא כסף הביתה. אתם מבינים מה שזה? כמה גדולים בעלי האמנה. שיש האמנה, יש אמון, זה נותן כוח. גם מבחינה גשמית, גם מבחינה רוחנית. שאני מאמין, זה עושה את זה. זה פשוט עובד. הילד יודע, חז"ל אומרים, שבעל חייב במזונות אשתו ובניו. פשוט. זה התחייבויות פשוטות. מה זאת אומרת? אז חז"ל אומרים ככה, לעולם ילבש אדם מה שיש לו, וייתן לבניו, יכיל את בניו ובנותיו ממה שיש לו, ובניו ואשתו יותר ממה שיש לו. למה? כי הוא תלוי במי שאמר והיה העולם, והם תלויים בו. מה פירוש רבותיי? תנו עוז לאלוהים, אני נותן אמונה בבורא ומוריד לי. אבל הם מאמינים בי, אז הם נותנים לי כוח לקבל ממנו. זאת אומרת, האמונה שלהם, הם לא יודעים כלום. אבא, אני צריך אוכל. תביא. מה זה תביא? אתה חושב שיש לי בכיס? כן. הכוח של האמונה נותן את דחיפה קדימה. אבל עכשיו אני אשאל אתכם שאלה. האמונה שלי בבורא, כמה הקדוש ברוך, כמה אני נפגע שהתלמיד לא מאמין בי? לא סומך עליי. כמה אתה נפגע בתור אבא שהבן שלך לא מאמין בך, לא סומך עליך? אבא, אתה לא תעשה את זה. זה, אתה יודע. כמה זה מוריד לך מה... כמה זה מוריד בחבר? עזוב, אתה לא. כמה זה מוריד באמון? בעל אישה. כמה זה מוריד? כמה זה נותן כזה נפילת לחץ נוראית? אני שואל אתכם שאלה עכשיו. רבותיי, כמה זה פוגע בקדוש ברוך הוא שאנחנו כביכול... נראה לך שהקדוש ברוך הוא יכול לעזור פה? תגיד, אתה רציני? תנו עוז לאלוהים. אומר הזוהר הקדוש, כביכול עם ישראל נותנים כוח לקוד שבריחו. אתם שומעים מה שאני אומר לכם, אנחנו קוראים את זה בזוהר, בזוהר של ליל פסח. בליל הסדר אנחנו קוראים את הזוהר הזה. אז שאני מאמין בבורא יתברך כביכול תנועוז לאלוהים, אני אתן לו כביכול כוח לתת לי. מה זאת אומרת? אנחנו קוראים לו כוח? לא! בזה שאתה מאמין בו אז אתה... הוא מאמין בי, אני חייב לעזור לו. רבותיי, הבעל שם טוב הקדוש כותב שעצם האמונה של האדם גם יהיה רשע גדול בבורא יתברך, הוא חייב לעזור לו. נתלית בי, אני איתך. מביא לה לרעיון. כמה גדולים בעלי האמנה. משה רבנו, הוא הוכיח את עצמו מספיק בשבילנו, מה אתם אומרים, נראה לכם? בוא הנה, הוא מסר נפש. בן אדם הזה לקרוא לזה מה שהוא עשה מסירות נפש, זה אני חושב מקטין. אמרתי לכם, ראיתי מישהו פעם שם תמונה של רבי שמעון בר יוחאי. טוב, יש כאלה שתיארו אותו, הם לא ראו אותו. חלמו אותו כמה אנשים, וכולם תיארו אותו אותו דבר, ציירו לפי מה שזה. אז מישהו כתב שם, הרב הגאון שמעון בן יוחאי. איזה, הרב הגאון, נגיד אתה מסתרבט. עשית את רבי שמעון בר יוחאי, אתה מבין, איזה רב שכונה פה, הרב הגאון. שמעון בר יוחאי, תגיד לי, אתה רציני, הרב הגאון. תכתוב הרב הגאון המקובל גם, זה בדיחה, רבי שמעון בר יוחאי, תגיד לי. מה אתה אומר? תראו לכם את אחד במקום דוד המלך יגיד, הרב דוד, כתב בתהילים. אולי, אתה צריך אשפוז, תגיד, אתה רציני. כאילו, מה עשית? גדול מרבן שמו, השם שלו יותר גדול מרב. כאילו, כל תואר שתוסיף קלקלת. רבי שמעון בר יוחאי. זה תואר שאין לו שני, כאילו, זהו, זה רבי שמעון בר יוחאי. משה רבנו. אתה יודע מה זה משה רבנו? אחד יגיד לך, הרב הגאון משה. אתה לא אומר לי, נו. הרב הגאון משה כתב בתורה, נו באמת, משה רבנו, זהו, טק. זכרו תורת משה עבדי, ועמוד שם משה עבד אדוני. רבותיי, אני אשאל אתכם שאלה, מה הוא לא עשה? הוא נלחם עם פרעה לילה ויום, בלי סוף, בכל המכות. הוא קרע את הים. הוא הגיז לנו את הסלב. ודאי שזה הכל הבורא יתברך, אבל זה הכל עבודה של משה רבנו. הוא הציל אותנו מוות בטוח בחטא העגל. הוא נלחם עם, כביכול, ממש נלחם. הוא נלחם כדי להוריד לנו תורה עם מלאכי רום. אותה האדם הזה, הכל בשבילנו. הכל הוא עשה בשבילנו. אין משהו שהוא לא נתן מעצמו. הכל בכל מכל כל. אין משהו שהוא התעצל בו חלילה. החי החי מאיתנו אותי תחתיכם. כאילו, איפה שלא תסתכל, אתה לא יכול, אין לך מילה, אוי ואבוי, מי יכול לפתוח את הפה שלו? משה רבנו, משה רבנו. משה רבנו, הוריד את הלוחות, עלה 120 יום לשמיים, 40, 40, 40, 40 לעלות לשמיים, להביא תורה, 40.
בשביל מעמד הר סיני, ב-40 להוריד את התורה, ב-40 יום להביא, 40 להוריד לוחות שלויות, ו-40 יום לבקש מחילה, ועד שירד בעשרה, הוא נתן לנו את יום הכיפורים בזכותו, עשרת ימי תשובה, כל יום כיפור, בעשירים בתשרי, רחמים בנייה, יום סליחה וחילה וכפרה, שאז בוסר סלחתי כדבריך. כל מה שיש לנו בחיים זה משה רבנו. הוא העביר אותנו את המדבר, והוא בעצמו לא נכנס לארץ ישראל. חז"ל אומרים על הפסוק. איך כתוב שם הלשון? ויקח את שלושת הרועים בירח אחד. אומרת הגמרא, שלושת הרועים בירח אחד? מי זה שלושת הרועים? משה, אהרון ומרים. זה שלושת הרועים. משה, אהרון ומרים, שלושה אחים. פעם שהבנתי מישהו, שאלתי מישהו שאלה יפה. אמרתי לו, תגיד לי, איך יכול להיות שני אחים מאותו אבא ומאותו אמא, בן אחד כהן, בן אחד לוי? אין דבר כזה. תחשוב, אתה מסתלבט עליי. מה, בן מאומץ? לא, שני אחים, אותו אבא, אותו אמא. אין דבר כזה. אני אומר, למה? משה ואהרון, משה היה לוי ואהרון היה כהן. לא חשבתי על זה. אולי הגיע הזמן שתתחיל לחשוב, שים זזגל במוח. זוז קצת, כל הקורוזיה שם. הלו, משה, אהרון ומרים, אתם חושבים על זה? מי זה ההורים האלה שזכו ששלושת הבנים שלהם מנהיגים את כל ישראל, אתם קולטים? משה, אהרון ומרים, מי זה היה אמרם? אדם שמת בלא חטא, מי הייתה יוכבד? תתפוס, בואי נא, איזה הורים אלה? עכשיו משה, אהרון ומרים מנהיגים את כלל ישראל. ויקח את שלושת ההורים בערך אחד, אומרת, איך זה יכול להיות? הרי אהרון מת בחודש אב. משה רבנו מת באדר. כל אחד מת בזמן אחר. מה שייך בחודש אחד? אומרת הגמרא, תדע לך. כשאהרון הכהן בזכותו היו ענני כבוד. כשמת אהרון התקפלו ענני כבוד שנאמר, וירא כנעני יושב הארץ, כי מת אהרון. מה הם ראו? הם ראו שהתקפלו על ענני הכבוד. ענני הכבוד היו מגינים על עם ישראל. אז הם באו להילחם עם ישראל. ואחר כך מתה מרים, נפסק באר המים. באר היה בארה של מרים. זה בזכות מרים. בזכות משה רבנו מה היה? בזכות משה רבנו היה מן. משה רבנו מן. רבותיי, אומרים חז"ל, נו, אז כל אחד מת בזמן אחר. אתם יודעים מה חז"ל עונים? רבותיי, כשמת אהרון התקפלו ענני כבוד, אבל חזרו בזכות משה. כשמתה מרים הלך באר, אבל חזר בזכות משה. אז מה עכשיו שמשה חי ואהרון ומרים מתו? מה יש עכשיו? גם ענני כבוד, גם מן, וגם בעירה של מרים, הכל בזכות משה. כשמת משה זה כאילו מתו שלושתם בבת אחת, כי הכל אח. אז כל הדברים הלכו מכה אחת, הנה שלושת הורים בערך אחת. ככה גמרא עונה במסכת תענית. מביא לנו רעיון, אה? משה רבנו, הכל בזכותו. עננים בזכותו, הכל בזכותו. אחרי שהם הלכו, הוא החזיק את הכל. יש לו כוח להחזיק הכל. מה הוא לא עשה בשבילנו? תגידו לי אתם, מי שיכול להגיד מילה אחת? זה מה בסופו של דבר, רבותיי? משה רבנו מציל אותם מחטא העגל. משה רבנו מקבל בשבילם סליחה וחילה וכפרה. מביא משכן, אומר להם בואו תבנו משכן. משה מפקד על המלאכה. ומה הוא מקבל חזרה? אלה פקודי המשכן, משכן העדות אשר פוקד על פי משה ביד איתמר בן אהרון הכהן. עם ישראל אומרים לו, כבוד הרב משה, אפשר לקבל קבלה על כל ההוצאות, חשבונית, מקור, מס, בוא'נה, אתה קיבלת מלא כסף, אולי שמת קצת בכיס. אומרים חז"ל על הפסוק, והביטו העם, תחשיבו מילים מפחיד. אנשים אומרים, מדברים על רבנים, אין רב שלא מדברים עליו, גם משה רבנו דיברו. והביטו העם אחרי משה עד גשתו עד האוהל. מה היו אומרים? אומרת הגמרא, מה זה והביטו העם אחרי משה עד גשתו עד האוהל? אומרת הגמרא, היו מסתכלים עליו ואומרים, תראה איזה שמן, איזה צוואר שמן, איזה כתפיים. כל זה גם מהכסף שלקח לנו, מה אתה חושב? יש לו מלא כסף. זה רק דתיים האלה עושים עשרות. הם עושים מתן בסתר. מה אתה חושב? מאיפה יש לו כסף? מאיפה? זה הכל משלנו. נברך שאכלנו משלו. מה הבעיה? נו, אז אם על משה מדברים, אז לאן נגיע? חוסר אמון. מאיפה זה נובע הדבר הזה? מאיפה נובע הדבר הנוראי הזה
של חוסר אמון. מאיזה מקום בלב זה בא? אתם יודעים מאיזה מקום זה בא? זה בא ממקום של חיסרון אצלך, שאתה חושב את השני שהוא כמוך. אתה אומר, אם הייתי במקומו, אני הייתי לוקח. זה מה שהפשט של הפוסל במומו פוסל. מה, זאת אומרת, אתה לא לוקח? לקחת משהו שאינו שלי? מה, אתה השתגעת? מה, לי גנב? מה זאת אומרת? לקחת משהו שהוא לא שלי? אני סיפרתי לכם פעם, אני שהייתי בן 18, 19, הייתה לי מכונית רנו ספורט. שתי דלתות, שתי קרבורטורים, זמנו די הקרבורטורים, לא היה מנוע הזרקה. היית נותן גז, היית שומע, היית שומע איזה שטיין, זה לפורים אחלה. משהו. אז מה אני אגיד לכם? יום אחד הלך לי גיר ידני, הלך לי הגיר. רציתי לתקן אותו, אמרו לי, תשמע, מי שיודע לתקן גירים ידניים, אלופים, זה שתי זקנים, בתל אביב, אני לא אשכח עד עכשיו את הרחוב, ברחוב סלמה. סע לשם. נסעתי לשם, רבותיי, היה ירידה ככה לתוך המושך שלהם. אני רואה שתי זקנים, הונגרים, לא יודע, הונגרים, פולנים, לא יודע. דיברתי איתם. אמר לי, תשמע, אני עושה לך אוברול גיר, אין בעיה. אבל תדע לך, זה אני משפץ הכל, אצלי אין, וזה המחיר. אמרתי לו, אתה יכול לעשות הנחה? אמרתי, תשמע, אני לא משחק, אני אמרתי לך, מחיר זה המחיר. אמרתי לו, וזה הכל פה אמין, ישר. אמר לי, שב, אני אספר לך משהו. אמרתי לו, מה? זקן, מבוגר, אני אומר לך, בן 65, קרוב ל-70, עובד. אבל אני אספר לך משהו. כשאני הייתי ילד, הייתי עובד בבית חרושת ללאגרס, לאגרים. אתם יודעים מה זה לאגרים? יש גלגל, ועד גלגל, ובפנים מלא, מלא ג'ולות שהוא מסתובב. כל הלאגרים שאתם מכירים, כל הלאגרים האלה שאתם מכירים במכונות כביסה, במכוניות, הכל רץ על לאגרים. הוא אומר לי, אני הייתי עובד בלאגרים, הייתי מרוויח ליום חצי גרוש. הייתי עובד 8, 9, 10 שעות חצי גרוש. אומר לי, לידי הרימות של לאגרים, כל לאגר עולה 3 גרוש. אומר, מישהו אמר לי, תראה, אתה טמבל, אתה מרוויח ליום בדיחה, כל יום שים בכיס רק לאגר אחד. תראה כמה כסף אתה עושה בחודש. מי ירגיש? הרימות של לאגרים, אף אחד לא יראה. אומר לי, אתה יודע מה אמרתי לו? אמרתי לו, מה אמרת לו? יהודי שלפני 30 שנה, חילוני, תשתמעו איך היה מדבר יהודי חילוני לפני 30 שנה. אני גנוב? אמרתי לו, בבוז, אני גנוב? אבא שלי חינך אותי שלא גונבים. ומי שגונב לא מרוויח. אומר לי, אני מעיד לך שאני בחיים שלי לא גנבתי אפילו ככה. לא גנבתי. ואם אני נתתי לך מילה שאני עושה גיר, זה הכל חדש. חדש, הכי טוב. הבנתם מה אני מדבר איתכם? אני קיבלתי את השיעור של החיים שלי. הסתכלתי עליו בהערצה כזאת, אמרתי, תראה מה זה בן אדם. הוא יכל, בתור ילד הוא היה, לגנוב כל יום לאגר, 8 פעמים את המשכורת שלו ביום. כל יום שם בכיס אחד, אף אחד לא מרגיש. גם יכל לשים 2, 3, 4. כלום. הוא אומר לי, בחיים לא גנבתי ג'ולה. ג'ולה של הלאגר גם לא לקחתי. מה מגיע, זה מה לקחתי. זה איש אמונות רב ברכות. תדעו לכם, מי שיש לו אמונה, שיש בו אמון, יש לו ברכה. אדם שחושב שיתעשר מגניבה, משקר, מחמאס, היום צריכים תוכנית יצאת צדיק. אתם מבינים? יצאת צדיק. עושים תוכנית וקולטים מי גונב. אח שלי, בעולם הבא יש לך מצלמה ויראו לך שם איך יצאת צדיק או יצאת מחרבד. יראו לך הכל. יש שם מצלמה לא ב-20 אלף. לא ב-30 גם. אין מצלמה עם זום כזה, אין. היא מראה לך את התנועות ואת הרגשות, ומה חשבת גם בראש, ומה דיברת, ומה תכננת, הכל היא מראה. אין מצלמה כזאת, היא לא יודעת המצלמה לא יודעת מה אני הולך להגיד עכשיו. כזו יכול יודע מה אתה הולך לעשות. שום דבר, לפניו נגלו תעלומות לב. אתה יודע מה שזה? יצאת צדיק, מישהו סיפר לי, לפני שבוע פגש אותי. אנשים אומרים לי, מישהו אמר לי, תגיד לי, מה, איך אתה מעודכן בכל הדברים? הרב, אתה כל היום רואה טלוויזיה? אמרתי לו, כן, בטח, אני אומר גם רבי חנניה אחרי זה.
תגיד, אתה משוגע, אז איך אתה יודע הכל? אמרתי לו, תשמע, מה שאני צריך לדעת אני יודע. אנשים אומרים לי, אני לפעמים יודע לפניך. הרב, שמעת, מתלהבים, הרב, אני שומע מה שצריך. זאת אומרת, דברים באמת מעניינים אני שומע, שטויות לא יספרו לי, הרב, אמרו, זה לא מעניין. משהו חם, ישר אני שמע, אנשים יגידו לי, אז אני צריך לבזבז את הזמן שלי, אז אני שומע. אז מישהו אומר לי, הרב, אתה לא מבין מה היה בעצת הצדיק. אמרתי לו, נו, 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 מי יצא צדיק הפעם? ואני לא, הפעם יצא רשע גדול. אמרתי, או, השם יזיר, מה קרה? אומר לי, אישה אחת. ומצלמים אותו, שוגע, אישה אחת, באה, קוראת לרב רב, אינסטלטור, הלו, יש לי סתימה. הוא בא, בודק לו את הסתימה, רבותיי, זה היה להחליף סיפון. כמה שערות, וזהו. הוא פתח את הסתימה. סיפון, כמה עולה? נגיד, כמה עולה? החליף סיפון. 200, 3, 4, 500 שקל, הגזמת? אני את זה, אתה כבר גנב, אבל בסדר. רבותיי, הוא לקח לה 7,500 שקל. כי היה לך סתימה בגיוף למטה, וזה בניקוזים, ו... אתם יודעים מה זה? איזה פדיחה שהוא קלט שזה התחיל לברוח. למה אתה בורח? שיקרת? אתה לא מתבייש? אתה בא לאישה לגנוב לה את הכסף שלה? למה? אין לך אמונה עצמית בעצמך אפילו. רבותיי, תדעו לכם, אנחנו צריכים לדעת מי שלא מאמין בעצמו גם באחרים לא מאמין. מי שחסר לו אמון עצמי גם באחרים לא מאמין. מי שיש לו אמון עצמי, מי שיש לו אמון בבורא, הוא מאמין גם באחרים. לא, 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 אני לא מדבר על להאמין עכשיו בכל אחד. פתי מאמין לכל דבר. חז"ל אמרו כבדהו וחשדהו. אני לא מאמין לכל אחד. אבל אני יכול לתת אמון באדם שאני בוטח בו. אני יכול להסתכל על אדם ולהגיד, בוא הנה, אני מאמין בך. אני מאמין בכוחות שלך. אני סומך עליך. אני נותן בך אמון מלא שאתה תעשה כמו שצריך. רק זה כבר נותן כוח לשני. וזה תדעו לכם, רבותיי, מי שנותן אמון בבורא יתברך. מי שנותן אמון ברב שלו, מי שנותן אמון במורה שלו, לא משנה במה, במעביד שלו. אתה נותן בו אמון, המעביד נותן אמון בעובד שלו, או שהמורה נותן אמון בתלמיד שלו, התלמיד יכול להשיג הרבה יותר. אבל אם הוא יודע שהמורה לא מאמין בו, והוא לא מתייחס אליו כשווה בין שווים, הוא מתייחס אליו כפחות, רבותיי, דעו לכם, הוא לא ייתן את כמו שהוא מאמין בו, הרבה פחות ממה שהוא מאמין בו. הוא מאמין בו ככה, הוא ייתן לו חצי. אתה תאמין בו עד השמיים, אתה תגלה משהו שלא האמנת. מה אומרת, בוא תראה כמה גדולים בעלי האמנה. אתם יודעים מה זה בעלי האמנה? זאת אומרת, אדם שמאמין בבורא יתברך כמה הוא גדול. כמה כוח יש למי שמאמין בבורא? בואו תראו, מה אומרת, איפה אנחנו יודעים שגדולים בעלי האמנה? ראיה מחולדה ובור. חולדה ובור, מה זה חולדה ובור? ודבר, מה זה? אומרת הגמרא מעשה, תקשיבו לסיפור מבהיל. מעשה באישה אחת שהייתה הולכת בדרך. מה זה אישה? בחורה, בת 18, 17, הייתה הולכת בדרך. נפלה לתוך בור. נפלה לתוך בור. מי יציל אותה באמצע המדבר? תקועה שם, הצילו, הצילו. מי יציל אותך? נשארים או נץ? מי יבוא אלייך? אין. עבר שם בן אדם אחד, בחור צעיר, ראה אותה. וואלה, תראה איזה בחורה יפה בתוך הבור. לא חבל? אמר לה, גברת, להציל אותך, אין בעיה. אני מציל אותך בתנאי שאת מתחתנת איתי. אם לא תשארי שמה. אם לא תהיי שלי, תמות יותר טוב. שאני לא אקנה. כזה דבר לא רואים כל יום. את יפה כחמה, איומה כנתגלות. אני רוצה רק אותך. אם לא, תמות נפשך עם פלישתים. תשארי שם. אני מבטיחה לך, תוציא אותי, אני מתחתנת איתך. אפילו שאתה נראה כמו ערפד, אני מתחתן איתך. תחתן איתך. סליחה? סליחה. אמר לה, את יודעת מה? אבל את הולכת מפה הביתה, מי נותן לי מילה? מי נותן לי מילה שאת תתחתני איתי? עברה שם חולדה, אמרה לה, החולדה הזאת תהיה, החולדה הזאת תהיה עד בינינו. אמר לה, אין בעיה, הוציא אותה. הוא האמין בחולדה. היא נתנה אמון בחולדה, היא הלכה הביתה. ואתה, הבן אדם הזה הלך. הוא חוזר. הוא רוצה לחזור, להתחתן איתה. זאת בינתיים, שכחה מה שעשתה, הלכה התחתנה. נולד לה בן ראשון, נפל לבור ומת. בן שני בא חולדה, אכלה אותו. בעלה אומר לה, גברת, סטופ, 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 מה הולך פה? תספרי לי מה קורה פה, מה זה הדברים האלה? אמר לה, אגיד לך את האמת?
הייתי בתוך בור, והבטחתי למישהו להתחתן את איתו, ואמרתי, חולדה והבור, החולדה והבור יהיו, סליחה, שכחתי להודיע, החולדה והבור יהיו עדים שלי. והשתי העדים האלה, על פי שתי העדים, שתי העדים, יד העדים תהיה בו בראשונה לעמיתו. בבקשה. אתה לנגד, אמר לעוף, ולך תחתני איתו. אומרת הגמרא, ומה מי שלא מימין, אלא בחולדה ובור כך, אחד שמאמין במי שאמר והיה עולם על חד כמה וכמה. תעשו חשבון. במי אמנת? בחולדה, בבור, תגיד את רציני. מה, החולדה מבינה? מה זה? אחרי הגמרא אומרת, יש אחד, יש לנו מרים הנביאה, יש חולדה הנביאה. אבל יש גמרא במסכת פסחים, מי שלמד פעם במסכת פסחים, יודע שיש שם סוגיית העכברים. שמה יבוא עכבר ויקח את הזה, את 10 ציבורים של חמץ, 9 ציבורים של מצה. אז הגמרא שואלת שמה, וכי חולדה נביאה היא? ככה הגמרא שואלת. תגיד לי, מה חולדה נביאה, מה חולדה שמעה, מה אמרת בכלל? בשמיים שמעו. העמדת את העדים האלה, העדים האלה יעשו את שלהם. אומר מי שהאמין בחולדה ובור כך, מי שמאמין במי שאמר בה, היה עולם על אחת כמה וכמה. צריכים לדעת, רבותיי, כשאנחנו חסרי אמונה, אנחנו מיורים לעצמנו ברגליים. אתה מאמין בבורא, אתה מקבל כוח גדול מאוד מאוד בכל מה שאתה עושה. בונו של עולם, תגיד לו ככה, תדע לך, אני מאמין בך. אני מאמין בך, אני מאמין בך, ואני הולך איתך, ואני עושה את זה כי אני מאמין שאתה תעזור לי. אני מבקש ממך שתעשה פה את המעשה הכי טוב בשבילי. אני נותן לך בך אמון, תחזיר לי אותו. רבותיי, זה חוזר אל האדם כמו בומרנג. זה לא יאומן כי יסופר. כל אחד מאיתנו צריך לדעת, רבותיי, האמונה זה לא דבר של מה בכך. זה לא דבר של מה בכך. לפעמים יש קטע של כל מיני רכרוכים, חשדות. תראה לי, תן לי לבדוק. כל מיני חיפושים. דברים לשני הרגשה של דברים, מה זה? מה, אני חשוד פה? למה אני צריך להיות תחת איזה עין בוחנת, איזה זכוכית מגדלת של מישהו? למה אני אמור לראות ככה? אבל מצד שני, אותו אחד שמרגיש שבוטחים בו, הוא מתבייש לעשות אחרת. הוא אומר, בוא נה, הוא מאמין בי ואני אעשה לו עוונה. זה לא מתאים. הוא מאמין בי. איך אני אעשה לו קטע? אבא מאמין בי ואני אשקר אותו? אמא מאמינה בי, אני אשקר אותה? הם נתנו בי אמון, הם מתנהגים אליי כמו לגדול. למה שאני אעשה אחרת? אבל מצד שני, כשאתה כל הזמן חושד ילד, זמן הוא אומר, יאללה, חושדים, אז יאללה, שבאמת יהיה משהו אמיתי. אכפת לי כבר, נמאס לי. זה חוכמה גדולה. זה חוכמה גדולה, גם בין בני זוג, תדעו לכם. אישה שכל הזמן בלב היית, עם מי דיברת? הוא אמר לך? תגיד לי, מה את הגלגול של דוברמן? מה יש לך אתה? מה זה הקטע הזה? זה לא... יש אנשים שהקנאה שלהם הורסת את הבית. חז"ל אומרים, במסכת סוטה, קנאה בבית, חורבן בבית. שמעת מה אני אומר? קנאה בבית, חורבן בבית. אדם שמקנה לאשתו יותר מדי זה חורבן. יש גם הפוך. יש נשים מקנות לבעלים שלהם ברמות שאין דברים כאלה. מה אם אני יושב במשרד, אני יכול לצאת מדעתי. נשים באות למשרד עם הבעל, רוצים לשלום בית. הרב! הוא לא שומר עיניים. טוב, אני אומר לה, כל הכבוד לך, באמת, מה, את שומרת על הרוחניות שלו ככה? בטח, שישמור על העיניים. תגידי, את שומרת שיגיד גם תיקון חצות כל לילה? אכפת לי. ואת שומרת גם שישמור רבנו אותם מוצאי שבת? עסק שלו. זה מאוד מעניין למה את רוצה שישמור על העיניים. אני אגיד לך סוד, לא אכפת לך מהעיניים שלו, אכפת לך מעצמך כי את קנאית. מה את מבלת את המוח? כן, נכון, אבל שישמור על העיניים. פתאום היא מקפידה על העיניים שלו. מצידה שיוכל חזיר גם. חז ושלום, לא מעניין אותה, זה לא עסק שלי, מה אכפת לי ממנו? שישמור על העיניים. למה? קנאית. אני מבין את זה, את צודקת. ככה זה לא ילך בחיים. יש נשים, הסתכלת עליה? הסתכלת עליה, נכון? למה? תגידי, את מוכנה להיות במקומו? הבעל שלך ישנא אותך. תשמעי מה אני אומר לך, ישנא אותך שנאת מוות. מה זה השטויות האלה? את יכולה להגיד לו, רבותיי, אני אומר לכם, הכל מותר להגיד, השאלה איך אומרים? את יכולה להגיד לו, תשמע בעלי, ברגעים של חיבה, ברגעים של אהבה, של הבנה, שיושבים ביחד, תשמע בעלי, זה מאוד הפריע לי, אתה יודע, אני אגיד לך את האמת, זה מאוד פגע בי, מה קרה? אתה יודע, טוב, לא משנה, כן, לא משנה, מה קרה? לא משנה, לא משנה, עזבי, בואי נ... לא, למה? אתה יודע, אם אמרת לי שאני לא משנה,
עכשיו הדוכיפת מתחיל לחפור. מה קרה? מה היה? נו, נו, תגיד, נו, נו, נו. לא משנה, מה, נו, נו? מה בסוף? תראה, שהיה את הקטע הזה, זה לא היה בדיוק, זה פגע בי מאוד. מה, אני לא מספיק יפה בשבילך שהסתכלת לשם? אני מבטיח שזה יעבוד. אבל אם זה יבוא בצורה של חפירה ונודניקיות, והסתכלת, ולמה דיברת איתה? אני שמתי לב שדיברת איתה, אה? למה דיברת איתה? אתה דיברת איתה יותר מדי ארוך, נכון? אתה דלקת עליה. תגיד לי, מה הולך לך בגולגולה? תגיד, מה הקשקושים האלה? זה יתרום רק לדבר אחד. הרחקה ועוד הרחקה, גם אם את צודקת. גם אם את צודקת. ואני אשאל אותך שאלה אחרת, אם בעלך הוא באמת עוד לא בדרגה הזאת, מה את חושבת, שמה? שבגלל שתגידי לו, ישמור. הרי זה יפעל הפוך, אז זה נהיה עכשיו אנטי. בגלל שאת אומרת לו, הוא דווקא יעשה. ואני אשאל אותך שאלה אחרת, וכשאת לא איתו, סוף סוף היא לא פה. איפה יש פה איזה... הנה, מי זאת עולה מן המטבח? נגידי, אנחנו רציניים? אם אתה מתפוס גם את הילדים שלו בדרך הזאת, זה לא ילך לאף מקום. חוסר אמון מוליד שנאה, תדעו לכם את זה. חוסר אמון מוליד הרגשה של תסכול. חוסר אמון מוליד הרגשה של דחייה, של איך אני אקרא לזה? של זעם פנימי, של הרגשה, בואי נה, לא מאמינים בי, אז עזוב, אני לא רוצה להתעסק. כל אחד צריך לדעת. שאתה תגיד, הפוך תגידי לבעלך, אני מאמינה בך. אתה מסוגל, וואלה, אפילו שזה לא נכון. שמתי לב היום בדרך, אתה התאמצת, אתה שמרת יותר. והבעל אומר בעלם שלו, שמרתי יותר, וואלה, היום, מה זה נבלתי? אבל היא מאמינה בו. זה ייתן לו כוח לפעם הבאה. תדעו לכם, זה עובד בדיוק הפוך, אנשים לא מבינים, זה לא עובד ככה. שאתה תנדנד על דבר, כל הזמן ישנאו את הדבר הזה. הורי שכל הזמן מנדנד שלו, תתפלל, תפלל, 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 תלמד, תלמד, תלמד. הוא ישנא להתפלל והוא ישנא ללמוד. הוא לא יאהב את זה. זה לא יעזור לאף אחד, רבותיי, הקטע הזה, לא, אני מאמין בך, אני מאמין בך, אתה מסוגל, אתה תלך, יופי, היום הצלחת קצת, מחר תצליח יותר. זה יכול לתת לאדם ההגבהה, העידוד, מהשורש עוד, להגביה. זה העוצמה של אדם, העוצמה של אדם מתגלה כשמאמינים בו. חולים אפילו, חולים. אתה אומר לו, אני מאמין בך, אתה מסוגל, קום, שב! הוא לא מאמין בעצמו. דעו לכם, יש מצב שאדם לא מאמין בעצמו, וזה גם אחד הדברים הנוראים. יש מצב שאתה לא מאמין בעצמך. זה גם נורא ביום. תאמין שאתה מסוגל, תאמין שאתה יכול. תדעו לכם, יש סוג של מחקר כזה שאם החולה יאמין בעצמו שהוא מסוגל, הוא עושה את זה. זה תלוי גם בנפש. הרבה פעמים מבחינה גופנית הוא יכול, הנפש שלו פצועה. הוא כבר לא מאמין שהוא מסוגל. אתם מכירים את זה? בן אדם, אחרי גבס, מר מינן ברגל, כשמורידים לו את הגבס, אתה יכול ללכת, אבל הוא לא הלך הרבה זמן, כאילו, הוא עדיין חש את הכאב פה. זה עולה לו עד למוח, בדמיון, כן? אמא לי, מה, אני אלך? כן, תלך, הכל בסדר. הוא לא מאמין שהוא מסוגל ללכת. פלפילון לא ידע לצעוד. אתם יודעים מה זה? הוא לא מסוגל לעשות. הוא תקוע בעבר שלו. הלו, קום, קום, תתעורר, תתחיל לנוע. וזה גם בעבודת השם אותו דבר. הרבה פעמים אדם נפל, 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 הוא כבר לא מאמין שהוא מסוגל, אומר לך הרב, אני לא יקום יותר. אין יאוש, אין דבר כזה. אין דבר כזה. תהיה בשאול תחתית, אתה יכול לעלות. תהיה במקום הכי נמוך בעולם, אתה יכול לעלות. אומר הבעל שם טוב הקדוש, סור מרע ועשה טוב. אומר, מה הפשט סור מרע ועשה טוב? סור מרע. אפילו שיש בך רע, יש בך מלא רע. אתה יודע מה? אתה 99.9999 רע, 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 רע. ונשאר לך איזה נקודה שלא שאתה רוצה לטפס. אומר בעל שם טוב, סור מרע, שים את הרע בצד, אתה לא מתעסק איתו בכלל, ועשה טוב, תסתכל רק על הטוב. בואי נה, אני יהודי. אתה יהודי, אתה יהודי ג'יפה. מה יהודי? אם היית גוי היה יותר טוב, ככה יצא רב אמרך. טוב, היית, תאמין לי, חבל שלא היית גוי, לפחות היית גוי, היית אולי, היית אולי חסיד אומות אוגנדה,
אולי, היית משהו. ותראה מה אתה, אתה יהודי ואתה מתונף. אני יהודי. אני יהודי, אני בן של מלך. אז מה? אז נפלתי. קמתי. אני עכשיו לא מסתכל על הרע, רק על זה שאני יהודי מספיק. רק על זה שאני עכשיו יכול לקום ולברך את השם. רק עכשיו שאני יכול ללכת ולניח תפילין ולשים על היטלית ולהתפלל. אני מחובר למי שאמר והיה עולם שנייה אחת. טק! והתהפכתי מהרשע הגדול לצדיק הגדול ביותר. מה זה שמחה? ושנכנס לדר מרבין בשמחה. מה זה? מה זה? מה זה? מה זה הדבר הזה? בלי שמחה אין לאדם שום התקדמות לשום מקום. אדם שהוא עצוב, הוא תקוע במקום שלו. הוא נכנס לעצב, עצב מקבע אותך. מה זה עצבות? שימו לב, שאדם עצוב איך הוא עושה? הוא מקווץ, נכון? שאדם שמח, הוא מתרחב. מישהו פעם אמר דבר מאוד יפה. הפס הכי עקום בעולם, שזה החיוך, אבל זה מיישר את האדם הכי הרבה. תראו כמה זה עקום. סמייל, איך עושים סמייל? עושים... תעשה ישר, ישר זה. לא, איך? רבסוד, שמח, עכשיו הכל טוב. תדע לך, בן אדם, אתה לא שמח כי אתה לא מאמין שטוב, שיכול להיות טוב, שיכול להיות אפשרות שתשתפר. אתה לא מאמין. כשאתה לא מאמין, אח שלי, אתה נכנס להתכווצות. התכווצות זה עצמות, עצמות זה התרחבות, אמונה. כי בשמחה תצאו. מה זה בשמחה תצאו? בשמחה אתה מתחיל לצאת, הבטן שלך גודלת מפה לשם. זה תצאו, אתה מתחיל לצאת מהתחום, זה צריך לקחת מהעירי הרישיון לניהול עסק ורישיון להגדלת המרפסת. אתה מתחיל לעלות בן פורת יוסף, ותגדלי ותרבי ותבואי בעדי עדיין. כן, התרחבות, שמחה, שמועה טובה, תדשן עצם. אבל חס ושלום ורוח נחייה, תייבש גרם. מה גמרא מספרת על זה? אתם זוכרים את זה, נכון? רבי יוחנן. רבי יוחנן היה שם אצל המלך, שם אצל הקיסר. אז הוא אמר לו, אתה הולך להיות מלך. אז הוא אמר לו, אני לא מלך. אם אתה אומר שאני מלך ואני לא מלך, אני ארוג אותך. ובאמת הוא נהיה מלך. לא משנה מה היה, הוא ידע, הוא סיפר לו, הלבנון באדיר ייפול. אז איכשהו הוא שמע את השמועה שאמרו לו, אתה המלך כי הקיסר מת, ואתה נהיית המלך, כי המלך מת, ואתה עכשיו הופכת להיות מלך. אז הוא בא ללבוש את הנעל שלו, לנעול את הנעל, לא נכנס אל הנעל ברגל. בוא, ריבונו של עולם, אני מידה 54. שכאלה משלם מידה 54, יושב בפנים, לוקח שתי משותים וצולח את הירדן. 54, ווואלה, הרגל לא נכנסת, מה קרה? שאתה נתן לי עמידה? מעניין, צריך לעבוד על עמידות, לא נכנס לי עמידה, מה עושה? רבי יוחנן אומר לו, חבוב, אני אגיד לך למה לא נכנס לך הרגל? אתם היהודים, הכל יודעים, דבר. אמר לו, כתוב, שמועה טובה תדשן עצם. איך שאתה שמח, מתרחב לך האיברים. ברציני? אמר לו, כן. אמר לו, מה עושים עכשיו? אמר שפה איזה מישהו שאתה שונא אותו? אמר כן, תגיד שהוא יעבור פה, איך שהוא עבר, ראו, מה שמחה. איך שעשה ככה, התכווץ לו הרגל. אמר לו, כתוב בפסוק, ורוח נחייה, מה זה רוח נחייה? אמר מינן רוח עצובה, תייבש גרם, ייבש את העצמות. פום, נכנס לו הנעל. אמר לו, תיזהר שלא יבוא, שלא תקבל עכשיו שמועה טובה, יישאר לך הרגל בפנים, לא יצא מהנעל גם. הכל בסדר. רבותיי, תדעו לכם, שיש שמחה מתרחבים, שיש שמחה מתפתחים, גודלים. שיש עצבות, מתחילים להתכווץ. ככה זה עובד. מה זה שמחה? אני שמח. אני מאמין שיכול להיות טוב. אני רואה שטוב. אני יכול להתקדם הלאה. עצבות פירושו להתכווצות. אני אשאר במקום שלי. לא רק שאני אשאר במקום שלי, אני אתכווץ. אני אפילו יותר קטן. אני לא מאמין גם במה שיש לי. אני נהיה יותר קטן ממה שאני. מה זה כולל? כניסה למיטה בדרך כלל בר מינן. דיכאון. ומיום ליום זה הולך מתפתח יותר ויותר, עד שהבן אדם הזה, רבותיי, נהיה בר מינן. ממה? מזה שאנשים לא נתנו בו אמון, שהוא לא האמין בעצמו, כתוצאה מכך הוא גם לא מאמין בעצמו, וזה התחיל בראש ובראשונה שלא הוא האמין שהכל בא מאיתו יתברך. תן אמונה, תחבר, תקבל חזרה אמונה. תשקיע, תקבל. זה כל אחד מאיתנו צריך לדעת. מרדכי הצדיק, רבותיי, היה לבד במערכה. תדעו לכם, לבד במערכה. לבד במערכה, כולם נגדו, אמן נגדו, עם ישראל יהודים נגדו, אומרים לו, אתה לא בסדר. בגללך אמן עשה את כל הבעיות האלה, בגללך אחשוורוש עשה את כל הבעיות האלה. אבל מרדכי לא הכרע ולא השתחווה. ומרדכי, רבותיי, כל הזמן שרוי בשמחה והתפתחות.
וכל הזמן עוד תורה עם הילדים ועוד שמחה, פקודי השם ישרים ושמחי לב, אומרים לו הורגים אתכם, אין בעיה, הוא ממשיך ללמוד תורה עם ילדי ישראל. התפתחות והתרחבות. מרדכי לא נכנס לעצבות, לא נכנס לדיכאון והלך ולישון במיטה ווואלה זהו סוף העולם. וזה הרבה יותר גרוע מאצלנו. אנחנו עוד שמתפללים לא יודעים מה נעשה שם בשמיים. ומרדכי ידע את כל אשר נעשה. אתם יודעים מה חזן אומרים? ברוח הקודש הוא יודע את כל אשר נעשה. הוא יודע כל מה שקורה. הוא רואה שהתפילות לא מתקבלות. הוא קורא למשה רבנו, הוא אומר לו, אי אפשר לבטל את הגזרה. אתם יודעים איזה, איזה לחץ זה? אין, להשמיד, להרוג ולאבד, המן קיבל את הקרדיט. אנחנו עוד לא יודעים מה יהיה, ובטוחים שבעזרת השם יהיה טוב כביכול, ואנחנו מתייאשים לפעמים. הוא שומע שאין סיכוי. אין, הגזרה חתומה, אין לאן ללכת. עודי מרדכי לא יכרע ולא ישתחווה, לא לאמן ולא ליצרה של העצבות. הוא ממשיך לעבוד, הוא ממשיך להתפלל, הוא ממשיך לצעוק. אומרים חז"ל, למה קורא לו מרדכי בן יאיר, בן שימי, בן קיש? בן יאיר שאיר עיניהם של ישראל. בן שמעי ששמע אל תפילתו, בן קיש שהקיש על דלתי רחמים ופתחו לו. דופק, לא עונים. מה עושים? מסתובבים, הולכים. מכירים את הנודניקים האלה? אתה דופק, טוב, לך. יורד לו דם מהאצבעות והוא ממשיך. כל הדלת יורד דם. טוב, מה אתה רוצה? קודם הוא אומר, קח את האמן הזה, אמא. בואי נאמן, אני ארסק אותך מרוב דפיקות בדלת, תרסקו את האמן הזה כבר. מה שמות, תלו אותו לאיבוש שם למעלה, 50 המים, מה האסמו. מרדכי לא התייאש, הוא דופק בדלת. רבותיי, אני שואל אתכם שאלה, אנשים מדברים עליהם, נו, התפללת על זה? כן, כמה מלא. כמה מלא? לפחות 8 פעמים. משה רבנו מתפלל 515 תפילות. אומר המדרש, אם השם לא עוצר אותו, עד עכשיו משה יתפלל. תגיד, את רציני? אתה רואה, לא שומעים אותך. כלום לא מעניין, אני עבד. מה עבד אמור לעשות עכשיו? להתפלל, אני מתפלל. ישמע, לא ישמע זה עסק שלו. מה כזאת? בואי לה, רב לך על תוסף, בואי לה אתה. זה הגזמת, עוד תפילה אחת, אני חייב לענות לך. שקט! שקט, שקט, אם אתה אומר לי שקט, שקט. לא היית אומר אדם, אני אמשיך להתפלל. מרדכי דופק בדלת, מי שדופק בדלת שיצפה לתשובה. לא פותחים, עוד דפיקה. לא פתחו, עוד דפיקה. בסוף יפתחו לך את הדלת. אל תתייאש, רבותיי, תדעו לכם, ייאוש זה המילה הכי, הכי, הכי מכוערת שיש בעולם הזה. אסור להתייאש. אין ייאוש בעולם כלל, אומר רבי נחמן מברסלב. אין מילה כזאת, חז"ל אומרים במסכת בבא מציעא, ייאוש שלא מדעת. ייאוש זה רק שאין דעת. מה לך דעת, אתה מבין שאין ממה להתייאש. עוד פעם, ועוד פעם. אתם מכירים את הנודניקים האלה שתמיד משיגים מה שהם רוצים בסוף? יש אחד אומר מילה פעם אחת, פעם אמרה, זהו, הוא לא רוצה לתת. מה עם הבקשה שלי? עוד פעם אתה? כן, מה זה עוד פעם? אתה לא עשית כלום. מה עם הבקשה שלי? רק כך, כך, לך, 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 לך! אבל הוא קיבל מה הוא רוצה. הוא קיבל, הוא לא התייאש. למה אתה מתייאש? למה אנחנו מתייאשים? שהקיש על דלתי רחמים ופתחו לו, מרדכי בן יאיר, בן שמעי, בן קיש, האיר עיניהם של ישראל. חושך, כולם מיואשים, אל תדאגו, אלוקים איתנו. מה איתנו? אף אחד לא עונה לך. אל תדאגו, יענו, בסוף אני דופק. מה דופק? אורך אדם מהאצבעות כבר. אל תדאגו, אם אדם יענו לי. אם אדם יענו לי. בן יאיר שאיר עיניהם של ישראל, כן, שיש חושך, הוא ידע להאיר להם את העיניים. יש אנשים שכולם בדיכאון, הם אלופים איך לעשות להם את הדיכאון כבר עד הסוף. חבר'ה, נו, נו, עזבו, אל תהיו בדיכאון, עזבו, מתים, מתים, מתים. אין, אין סיכוי, גמרנו, אין, תשלימו עם זה, יאללה. אין, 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 אין. יש אחד אמר, חבר'ה, אנחנו נלחם עד טיפת הדם האחרונה, תתעוררו פה, יאללה, בואו נשמח. מוזיקה, מה מוזיקה? הולכים למות דרגות. כי בשמחה תצאו. עם שמחה יוצאים מכל הצרות, תדעו לכם. מה אתה נכנס לתוך הבעיה? תמיד שיש בעיה, אל תיכנס לתוכה. תראו אותה תמיד תצוף מלמעלה. אל תיכנס לתוך הבעיה. כשאתה נכנס לבעיה ואתה מתחפר בתוכה, אתה תיכנס לדיכאון. תראו אותה מלמעלה, תישאר יציב. הבעיה היא מחוץ אליי, אל תעשה אותה חלק ממך את הבעיה. יש בעיה חיצונית אליך. אני שלם, חי ונושם, ברוך השם. מה יש לי עכשיו להיכנס לתוך זה? ככה רבותיי מצליחים, תדעו לכם. אחד בא,
נכנס למקום שכולם מדוקאים, אומר, יאללה, אתם עם השטויות שלכם, תראו טיפה מורל, בן אדם אחד, מנער אותם, כולם קיים לתחייה. יאללה כבר, נו, קרובו, תוצאים לך, עזוב, אני בדיקי, פגשתי את מיקי, אתם גיקי, כאלה, עד עכשיו, בוא. וואללה, אנשים מתחילים לנוע, אה? אמר פעם אחד מגדולי האדמו"רים, תקשיבו טוב רבותיי, אחד הדברים הכי יפים שמעתי בחיים שלי. איזה יופי, לא זוכר מי זה היה. הוא אמר ככה, הוא אמר, מה זה ריקוד? אנשים רוקדים, מה זה לרקוד? אתם מפגרים, מה זה עושה? מתחתנים? מה יש לקפוץ כאילו? אתה במילא עוד מעוד שנייה יורד עוד פעם למטה, שמה קפצת? השנייה של הדילוג, זה אני עכשיו עולה לי בראש, השנייה של הדילוג גם היא שווה. אפילו שעוד שנייה אני אחזור למטה, אבל תעלה, תעלה. עכשיו עלה לי הרעיון הזה בראש, אבל אני אגיד לכם מה הוא אומר. מה זה קפיצה? טיפה עלית, מה זה ייתן? הטיפה הזאת שעלית גם שווה, העיקר אל תשאר על הקרקע, תעלה. אבל אני אגיד לכם מה הוא אומר, הוא אומר נפלא. ריקוד, יש אחד המלאכות בשבת, קוראים לה הרקדה. אתם יודעים מה זה הרקדה? זה להרקיד קמח. לוקחים קמח, שמים אותו בנפה, נרים, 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 כדי שמלמטה יצא כל הקמח, ולמעלה יישאר כל הפסולת, נכון? או להפך, יש כזה מצב גם כן, שמה שיורד למטה זה רק זה, ומה שנשאר. אומר הרקדה, כשאתה רוקד, כל הפסולת נופלת, חברות שלי. נופלת הפסולת ונשארת הסולת. כשאתה רוקד, אתה מתנער, זורק החוצה את הזבל, את הלכלוך, את התינופת הזאת שרוצה לקבור לך את הלב, לקבור לך את החושים, לעשות אותך עצוב, לעשות אותך נכשל, לעשות אותך מקובע, לעשות אותך מיואש. לא, אני לא מתייאש. אני לא מתייאש. כמה סיפורים אתם מכירים בעולם, רבותיי, שאנשים היו בייאוש האחרון שלהם, ודווקא משם הישועה הכי גדולה צומחה להם. כמה? לפעמים אדם, הוא כבר שנייה לפני הישועה שלו, עוד תפילה אחת הוא מקבל ישועה, ודווקא שם הוא נובל. תגיד, אתה רציני? חייב לספר לכם סיפור. חייב לספר לכם סיפור עם שני הרוסים האלה, הרבה זמן לא סיפרנו אותו, אנחנו מתקרבים גם לפסח, זה קצת מתאים לאזור. אז אני אספר לכם איזה משהו. מספרים, שפעם היה איזה שני רוסים. אחד אומר לשני, גריגורי, אתה יודעת? אני כבר לא אכלת כמה ימים. אז הוא אומר לו, ומה אתה חושבת, אני כן אכלת? גם אני לא אכלת. אכלת אותה. מה עושים? הוא אומר לו, אתה לא יודע. הוא אומר לו, מה קרה? עוד מעט יש חג של יהודים. הוא אומר לו, נו, זה קוראים לזה פסח. הוא אומר לו, מה זה פסח? הוא אומר לו, שמה יש מלא בשר, מלא אוכל. אתה לא מבין כמה יין שותים בלילה הזה, חבל לך על הזמן. יין? נדלק לו העיניים. יין. אמר לו, יין משובח! מה עושים? איך נכנסת שמה? אמר לו, אל תדאג, בוא איתי. קנה לו כיפה, אמר לו, אל תיתן לזקן, אל תגלח, תשאיר אותו. שאיר אותו כאן לפני פסח, נהיה לו זקן, נראה כמו איזה חצי אדמו"ר. ליל הסדר הם מכנסים לבית הכנסת, הוא אומר לו, מה שאתה רואה שאני עושה, תעשה אחריי. הוא יושב לידו, כאילו מחזיקים את השידור שהתפילה גם מחזיקים, עושים ככה. הגבאי רואה שני אנשים, אומרים, חדשים? חדשה, חדשה. איפה אתם עושים ליל הסדר? לא יודעת. שתיכם לא יודעים איפה עושים, לא. עם כיפה, או עם זקן. מי רוצה לארח את היהודים האלה? אחד, עשיר אחד גדול לקח את אחד, השני לקח את השני, לא לקחו אותם, חשבו שילכו ביחד. הוא אומר לו באוזן, גרגורי, שים לב טוב, שב, תעשה מה שאומרים לך, אל תזוז, יש הרבה אוכל. וואלה, גרגורי מגיע לדירה, מחכה לאוכל. קדש ורחץ, קרפס יחץ, מגיד רוחצה, מוציא מצא, שרים. טוב, יאללה, שרים, נראות מה תוכן. הוא רואה בקבוק יין על השולחן, מלא בקבוקים, בלסד, עודים כל השולחן בקבוקים, מלא כוסות. מוכן לשים את כולם בפה בקחת. תן לי שתוב. כל היין, שתבח שמולד. קדש, בעל הבית מוזג לו יין, הוא מסתכל, אומר, שתבח שמולד.
הביאו לו כוס של חזון איש. אמר שחבל שלא הביאו לו כוס של החפץ חיים. הביאו לו כוס. אבל הבית עושה קידוש, לא מבין מה הוא אומר. אף פעם לא דיברתי עם היין לפני ששתיתי אותו. לא יודע מה הוא אומר לו שם, מדבר עם הכוס. אלא, נו, הוא מחזיק, מחזיק, מחזיק. הוא אמר לו, תעשה כמו כולם, הוא לא רוצה. פתאום ישים את הכוס בפה. פעם עשיתי חופה באיזה מקום, גם כן היו שם, היו שם רוסים. נתנו להם לעלות לברך שבע ברכות. לא דעתי, אני אגיד לכם. אז הוא עשה ככה. סבר מרנן, בורא פרי הגפן, שיתה לי את היין. שבע ברכות, הוא התחל, נו, דה, מה אתה עושה? הוא אומר לי, לא שותה. אמרתי, לא שותה, עוף מפה עכשיו. צריך לשתות לי את היין. טוב, קדש, הוא תופס את הכוס, ולא נהג קיבל קרבנה. הוא רחץ, נותנים ידיים. הוא אמר לו, דרך ששוטפים ידיים, הם אוכלים. זה מבסוט, אוכל. תן לי ידיים, חוזר, חכה, שיביאו לו איזה פיטה. הוא מוציא לו חתיכת קרפס, עלי ירוק, ארגון עלי ירוק, הוא עלה לניידת. כך אח שלי. זה מה שאוכלים פה, מה זה, אנחנו צווים. טובלים את זה בחומץ. אני לא מספיק, הוא לא יודע מה זה, טובלים. שם בפה. הוא לא יודע אם להמשיך ללעוס או לא. הוא עושה לו, אוכל! גמר את זה, קדש וחץ, קרפס! יחץ, יחץ. הנה הם מרימים את שתי הדיקטים הגדולים. שם שתי מצות כאלה נראים כמו צלחת של לוויין. הוא מרים, שובר אותם, הוא עושה ככה, הוא מחזיר את זה ומחסה את זה. הנה, עליו הוא. עכשיו זה מביא לי, הוא לא מביא לו כלום. מגיד! מגיד. התחילו לדבר דברי תורה על ההגדה. הוא יושב ככה, שעה, שעה וחצי, שעתיים. יצא לו המעיים. נו! הוא לא יודע מה לעשות, הוא רעב, הבטן שלו שלושה ימים, הוא שומע בפנים בתוך הבטן שלו. הכל זה. תן לי לאכול! אבל לא יכול לדבר. טוב, תמתין. חבר שלי אמר לחכות. מחכה. מחכה. רבותיי, גמרו את ההגדה. נגמר ההגדה. קדש ורחץ, קרפס, יחץ, מגיד, רוחצה. עוד פעם נותנים ידיים. הפעם זה כבר הזקת אמת. נותנים ידיים, וואלה, הביאו לו מצה. על הבית אומר לו, אתה שומע? זה לוקחים. זה צריך לאכול בשבע וחצי דקות בשכיבה על צד שמאל. עושה ככה, שתיחנק מהר. זה גם יבש בלי מים, ועל הצד אתה נחנק בטוח. אם לא תמות, אנחנו נכניס לך את זה כמו שבמכונת בשר מכניסים את המקל הזה, ככה נעשה לך שתמות. זה אומר, וואלה, הביאו לו. אמרנו, מים, מים. אין מים, תחנק לבד, תחנק בשקט. טוב, גמר לאכול, גם את המצה, אמר, וואלה. מרגיש בפנים עכשיו היין והמצה, נהיו חברותה. נהיה לו יציקה בפנים, בואי נה, מתי זה קצת בשר, קצת משהו, אין? מוציא מצה מרור! עכשיו, מרור זה לא מרור שלנו. מרור שלנו, זה, מה זה, מביאים לנו עכשיו חסה. זה מתוק, זה נעים. יש חריין של האשכנזים. מי שיודע מה זה חריין, זה, קוראים לזה בעברית פצצת אטום. מי שאוכל את זה, מובטח לו שהוא בן העולם הבא, עוד אותו היום הוא יהיה בעולם הבא. אותו יום יקחו אותו. הבן, המשנה ברורה כותב, אני עכשיו לא צוחק. מי שאוכל את זה בלי לרסק את זה בריב אייזן. אתם יודעים מה זה ריב אייזן? פומפיה. מי שאוכל את זה בלי לרסק את זה פומפיה ולהמתין, לתת לזה להתעדות מהעדים של החריפות שיש לו בפנים, זה סכנת נפשות. אשכנזים משאירים את זה פתוח, בשביל שיתעדה. אומר, מי שאוכל את זה שלם, יכול למות. כך כותב המשנה ברורה, יכול למות. אסור לאכול את זה. בקיצור, הביאו לו עכשיו חזרת. חזרת. אמרו לו, זה צריך לאכול כזית, כזית. אז הוא אמר, למה כזית? למה לא כמו... אמרו, ראו שהוא לקח הרבה, אמרו, שטבח שמו לאט, זה אחד המחמירים, שהוא חזונית שהוא לקח. הוא לוקח, בוא נה, אני מת בא להכניס משהו לבטן. פתאום הוא מרגיש, העיניים שלי יוצאות החוצה. ראיתם פעם את הפנסים של מעץ שעושים ככה עיניים שלוות. מי שאכל את זה פעם יודע, רבותיי, זה לא כמו חריף רגיל, זה חריף אחר לגמרי, זה חריף כימיקלי כזה, זה כמו שאתה אכלת עכשיו גז, אתה מרגיש שזה עולה לך לעיניים, וזה... איך אמר פעם רב אחד?
אני שונא את היין. אמרו לו, למה? אמר, הוא לא נאמן בשליחותו. אני מוריד אותו לבטן, הוא עולה לי לראש. גם זה, אחר אותו, הוא מרגיש את העיניים שלו, את האוזניים, הכל בוער. הוא קם מהשולחן, זהו, לא יכל יותר. קם מהשולחן, אמר לו, לא יכול, חריב לי, שב! שב, שב. גמר לאכול, אמר, רגע. אמר לו, בעל הבית, תמתין שנייה, רגע. קורך, קורך, סדר חובה. מה זה קורך? מצא עם חרוס, עם החזרת. שאם תחנק, תחנק עם שריפה. שריפה וחנק ביחד, עוד מעט נעשה גם סקילה והרג והכל יהיה בטוח. אל תדאג. אותה ילדים לא יצא, הוא... אני לא יכול יותר, בעד בשולחן, רץ לדלת, ברח. אני תופסת אותו בבוקר, חתיכות עושה אותו. הוא אומר, זה עבד עליי, הביא אותי, לאן הביא אותי? מה הביאו לי לאכול? הרגו אותי. הרגו אותי, לא יכול לחיות. הוא יושב כל הלילה רק חכות להוא שיחזור. חריף לו, שורף לו, הוא באמת לישון, אבל הוא לא ישן, הוא חכה שהוא יבוא, לדפוק לו בקבוק בתוך הראש. לפתוח לו את המוח. איפה הוא? חכה שהוא יגיע. רבותיי, פתאום מגיע הוא, שר, שורג, מבסוט, אחרי יין, אחרי אוכל, הבטן שלו זז, לצדדים, לצדדים קטני, הכל זז. אימח שמך, הורגת אותך, לילה, איזה. תומתם, מה יש לך? מה לא טוב? מה אתה דפוק? לא אכלת? אכלת? אכלת אותי מבפנים. הולכת למות, בטן שלי זז. הוא אומר לו, מה קרה? מה, לא אכלת? איזה אכלת? איפה אכלת? אכלת מה אכלת? אכלת חצץ? הולך למות. מה אתה צוחק עליי? אמר לו, תגיד לי, מטומטן, תספר לי מה היה. בהתחלה באת, הביאו כוס יין, שתית. וואלה, היה טוב. וואלה, אחר כך הביאו חד-חד עלה, כמעט נקנקת. הם שכנה. הם סיפרו סיפורים, לא הביאו לאכול. אחר כך הביאו לי כזה משהו, מה זה נדלקת, ואחרי זה נשרפת. הלכתי למות. ואחרי זה הביאו לי את זה גם עם... תגיד לי. אומר לו, ימטומדם. ומה אחר כך? אומר לו, תראה, כדי שורחץ, קרפס היית, יחץ היית, מרור היית, מגיד, כדי שורחץ, קרפס, יחץ, מגיד, רוחצה, מרור, קורך, הכל היית. עכשיו ברחת המטומטם, בדיוק הגיע האוכל, שולחן עורך, טומטם, עברת את כל הסבל, עד שהגיע האוכל ברחת, מטומטמת. אין לך שכל. אם היית מבין קצת, היית מבין שבדיוק אחרי המחי מר, אחרי המרור בא הקורך. אחרי הבא שולחן עורך. רבותיי, תזכרו, אחרי מרור, בא שולחן עורך. מרור קורך, מגיע שולחן עורך. אמרו פעם, בשם החסידות, אמרו, מי שמרור קורך, הוא קורך את המרירות שלו, הוא קורך אותה באהבת השם, הוא קורך אותה באמונה, יגיע אל השולחן עורך. אבל מה קורה? דווקא במרור קורך הוא בורח, הטיפש. טמבל, עוד שנייה היית אוכל, אכלת כבר את כל המרורות, כבר עברת את הכל, עכשיו אתה בורח, אין לך שכל. מרור קורך, שולחן עורך. תזכור, אבל אחרי זה יש גם צפון וגם ברך. יש צפון גם לעולם הבא, זה לא ייגמר פה. אתה תקבל פה, זה רק... זה יחיתים ציק דרך לעבוד את הקדוש ברוך הוא בעולם הזה. אבל צפון ברך, הלל. הלל גדול יהיה לעתיד לבוא. ונרצה האדם הזה לבוראו. כל אחד מאיתנו צריך לדעת, אחי מכאן. שאנחנו נדע. לטובתי נשברה רגל פרתי. שאנחנו נדע שכל מן דוד רחמנה לתו אביד. שאדם נדע לתת אמון בקדוש ברוך הוא, אמון בסובב אותנו, אמון בעצמנו. לדעת. לדעת, רבותיי, לדעת את זה בידיעה ברורה. להכניס את זה לתוך המוח. אדם צריך לשכנע את עצמו. אני מסוגל, אני יכול. אני מסוגל, אני יכול. אני מסוגל, אני יכול. יש אנשים פותרים את עצמם. אני לא מסוגל לקום בבוקר. קברת את עצמך. מסוגל לקום בבוקר. אני אעשה את זה. אני אקום. תראה שאתה תקום. אתה לא תאמין, רבותיי, מילים, שאתה אומר לעצמך, פועלות, לא יעזור לאף אחד. אבל מי שאומר לעצמו, אני לא מסוגל, אז הוא לא יהיה מסוגל, אתה צודק. אתה תאמין בזה? שאתה לא מסוגל, אתה לא תהיה מסוגל.
חיים יקרים, אני רוצה להגיד לכם שחודש אדר הגיע, צריך הרבה לחייך. אדר ראשי תיבות, אני השם רופאיך. אדר ראשי תיבות, אין דברים רעים. רבותיי, אין רע. הכל טוב. הכל טוב. כל אחד מאיתנו צריך לדעת שאין רע יורד מן השמיים. יורד מהשמיים שפע של טוב. רק תדע לקחת אותו. תדע להתאמץ. אנחנו נמצאים אחים יקרים בזמן לא פשוט בכלל. זמן קשה. נכון, לכולם קשה. יש קשיים בפרנסה, יש קשיים בבריאות, יש קשיים עם ילדים. זה דור כזה. אבל חווי כמעט רגע עד יעבור זעם. רבותיי, פתאום יבוא בעל הבית, פתאום יבוא האדון אל ביתו, פאף, פתאום. אז מה תגיד? חבל שלא האמנתי. מי שלא מאמין בתחיית המתים, לא יראה בתחיית המתים. הלו, תאמין. תחיה עם אמונה, תחדיר אמונה, תדבר אמונה, האמנתי כי אדבר, לחיות אמונה. אז זוכים לכל הטובות. יש הרבה דברים מציקים היום. בחדשות ובישנות, ואתה שומע דברים מעצבנים ומציקים לך בשכל. השבוע היה הגמר הגדול של האח הגדול, השתבח שמו לעד. עשו סיום מסכת עם רבי חנניה, עם קדישים, ואת תשאל, ברוך השם. באמת רבותיי, אני מברך, אשרינו מה טוב חלקנו, מה נעים גורלנו. אבל כל אחד מאיתנו יודע כמה העולם הזה טיפשי ושטותי. כמה מסכנים האנשים שמתעסקים בדברים הללו. כמה הם ריקים מכלום. כמה זוכר אותו אדם שבאמת בא לבית מקדש מעט, ממלא את עצמו, מאמין במשהו השם הועיד לו, השם נתן לך תורה, תאמין שאתה מסוגל ללמוד. יש אנשים, איך שהם באים ללימוד, עזוב, אני לא מסוגל ללמוד, אני לא אבין בחיים. למה אמרת ככה? תבין פסוק אחד, פסוק אחד. אל תנסה לבלוע את העולם ביום אחד. פסוק אחד, אתה יכול? שואל אותך שאלה, כזה סטייק גדול, אתה יכול לגמור? תראה את כולם פה. תביא. 80 פאונד, 900, לא יודע איזה פאונד, יש איזה שמות. שמים לך את זה על מגע של עץ, עם סכין ומזלג, ואתה רואה, ברוך השם, הבחור עובד בעקביות, צעד אחרי צעד, אבל זה כזה גדול. אל תדאג, לאט לאט אני אפרק אותו נשמה. בואי נע, איפה זה? לא נודע כי בא הרקיר בין האח שלי. היה, יש עוד חתיכה. בואי נע לבלע משפחת הבלעי. זה בולע. יפה, איך עשית את זה? לא התייאשת, אה? הייתם פעם יכול רסטר גדול? עומד על סטייק עם רסטר גדול? יואו, איזה סטייק, ימלא, איך אני אגמור? לא, תאמינו לי, הוא בא אליו, ומה הוא בירה ברטט וזיע, וכולם פותחים את פיהם בקדושה ובטהורה, בשירה ובזמרה, ברוך השם. אוכלים יפה מאוד, ברוך השם, לא נשאר, אפילו שריד ופליט. יש אנשים שאתה רואה אותם, אתה צריך לפחד מהם. אתה רואה שהם ממש, הם בדרגה של תנאים. הם רואים אוף, עושים אותו גל של עצמות. ממש לא יאומן כי סופה. אתם מבינים את זה? ברוך השם, אנחנו משתלטים על זה יפה מאוד. אז אם השתלטנו על האוף, האמינו לי רבותיו שישתלט כל דבר בחיים. הכל לאט, אבל בטוח. יזכנו הקדוש ברוך הוא לשמחה גדולה, לעלייה בתורה ביראת שמיים טהורה.